בתור בן אדם אני מוכן לתת כתף, ובאמת לפעמים אני גם בא ומשתתף, אבל בתור בן תמותה אוי עברו, בתור בן תמותה אין לי זמן לפעמים, בתור בן תמותה אין לי זמן לפעמים, בתור בן אדם אני יכול לחשוב אבסטרקט ולעבור לי אקט עם טק כדי לקשר בו את מצפוני את אני בקקט, אבל בתור בן תמותה אוי אוי אברוך, בתור בן תמותה אני עלול להיות קצת לא בן אדם כדי שאוכל עוד קצת לחיות. בתור בן אדם אני מבחין בין טוב לרע ומשתדל גם שתמיד תהיה ברירה בין טוב לרע, אבל בתור בן תמותה אוי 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 אוי, בתור בן תמותה כשרע לי זה לא בגלל ששכני לספסל הוא קצת הרבה יותר אומלל, אבל בתור בן תמותה בתור בן תמותה אני מביא את לילי בניחוש. מה זה כבר יכול להיות הניחוש הזה שפעם כאן ופעם כאן ופעם כאן? בתור בן אדם אני חושב יש תכלית, אפילו אם החושך רק מתחדד על כל תגלית, אבל בתור בן תמותה אוי אברוך, בתור בן תמותה אני חושב יש תכלית, אפילו אם אני והרופאים קצת מתקשים להחליט. בתור בן אדם אני רשאי לדפוק זיוף, לצאת לגמרי מהקצב ועוד על עצמי לעוף, אבל בתור בן תמותה אוי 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 אוי, בתור בן תמותה אם אני טיפה למזייף שבועות אחר כך אני עוד את עצמי על זה רודף. אני בן אדם בן תמותה